שלום לכולם, כאן כפיר מצוות PC Galaxy, והיום הכר את האפליקציה. בפרק היום אני הולך להכיר לכם אפליקציה בשם Salient Eye. האפליקציה פותחה על ידי חגי מלצר והיא כנראה מוכרת לכם, כי בעבר כבר הספקתי לסקר אותה, רק מה שהפעם חדש זה שהיא זמינה למכשירי אפל מגרסת iOS 7 ומעלה, מה שבעבר היה אפשרי רק למכשירי אנדרואיד מגרסה 2.2, כעת זמין למכשירי iOS. אז מה זה Salient Eye? אפליקציה שפותחה כדי לספק לכם מערכת אבטחה. האפליקציה משתמשת במכשיר סמארטפון שלכם כדי להפוך אותו פשוט למצלמת אבטחה. אז מה שהאפליקציה הזאת בעצם עושה, היא פשוט נדלקת, אתם מכוונים אותה באיזשהו מיקום ועוזבים אותה ככה. ברגע שיהיה איזושהי תנועה, האפליקציה תזהה את זה ותתריע על פולש או על גנב או על מה שזה לא יהיה. וכמובן יש לכם איזה משהו מאוד יקר שאתם רוצים לשמור אותו או לשמור עליו, אז האפליקציה תעזור לכם. עכשיו, למה שתשתמשו בה? כי זה הרבה יותר נוח, אפשר לקרוא לזה, זה הרבה יותר קל להגדרה, זה נגיש לכל אחד. לכולנו יש אולי, לא לכולנו, אבל לרובנו יש איזשהו מכשיר שזרוק בבית, מכשיר ישן, איזה גלקסי S1, איזה סמארטפון ישן כזה שהעיקר יש לו מצלמה. אייפון 4. יש לנו פה שלוש כפתורים במסך הראשים. השתיים למטה זה כמו מתגים כאלה שברגע שאני נלחץ עליהם, הראשון זה מנטרל את הרעש של האזעקה, כלומר שלא יהיה אזעקה בתכלס. זה רק יצלם פולש, אז זה גם אפשרות נחמדה. והאפשרות השנייה היא התראת אימיילים, שזה פשוט לא ישלח לכם אימיילים. אבל אנחנו רוצים שזה ישלח מייל. אז עכשיו אנחנו נפעיל את המצלמה, אני נוחץ על העין הזאת באמצע, עין ירוקה. ועכשיו כמו שאתם רואים יש פה את השולחן הנחמד שלי, אני יכול להזיז את המצלמה, אתם יכולים לראות פה את הדברים שלי, אתם בטח גם שומעים רעשים כאלה מהזה, כי הוא מזהה תזוזות, כי הוא אומר לי המערכת תופעל נגיד בעוד 10 שניות ואז אני מזיז לו, אז הוא כל פעם, כמו שאתם רואים, יש סימנים אדומים כאלה, אז אני פשוט אפסיק לזוז ואני אמקם את השלל שלי, שזה הבובת יודה הנחמדה הזאת. יש לנו פה כמה שניות נחמדות, 5, 4, 3, 2, 1, ועכשיו אנחנו מאובטחים ובטוחים ששום דבר לא יגנב, עד שיבוא לנו איזשהו פולש ויחליט שהוא לוקח לנו את היודה. ויש לנו אזעקה נחמדה עד שהבחור שבאמת יודע מה הולך פה מקיש את הקוד שלו. ברגע שזה צילם אותנו, זה שולח לנו התראה על המייל עם כל התמונות והפרטים שצריך לדעת. כמובן שזה גם מפחיד את הפולש, כי זה מפעיל אזעקה. עד ימין למעלה יש לנו את הכוכב הזה. יש לכם פה אפשרות לדרג את האפליקציה, לשתף עם חברים, לתת להם את הפידבק שלכם. ולעשות להם לייק כמובן שזה תמיד מומלץ ונחמד, תעשו גם לנו לייקים בלכם. האפשרות השנייה היא פה בצד שמאל, יש את השלוש פסים האלה. אם נלחץ עליהם אנחנו נראה את כל האפשרויות האלה, שזה Contact Us, יש פה term of service, כל התנאי שימוש, לפנות אליהם, שאלות ותשובות אם אתם לא מבינים, לבקר אותם בפייסבוק, והאפשרות הכי חשובה כמובן שזה setting, שאליה אני אכנס. האפשרות הראשונה היא disarm password, שזה בעצם הקוד שאיתו אתם נטרילים את ההתראה של האייפון, את הרעש, את האזעקה שזה עושה. אני הגדרתי קוד פה, 9695, שקט, אל תספרו לאף אחד. הסנסיטיביטי אצלי זה על היי, זה הברירת מחדל, אפשר לשנות את זה, יש פה כמה אפשרויות קטנות נחמדות, זה כזה קריטי לדעתי. Detection Cooldown, מה שזה אומר זה שאחרי שהאייפון זיהה, או הסמארטפון זיהה את הפולש, אז אחרי 5 דקות זה פשוט מכבה את האזעקה, ואז כנראה הוא ימשיך לחפש פשוט פולש נוסף. Email Setting, שזה בעיקרון אתם מכניסים בו את האימייל שלכם, ואתם מדליקים את האפשרות שזה ישלח לכם אימייל בעת זיהוי. בגרסת האנדרואיד קיימת אפשרות גם ל-SMS'ים, זה זמין גם בהמשך באייפון, יש לכם פה כפתור טסט, תלחצו עליו כדי שזה ישלח את ה-SMS, את המייל, סליחה, לתיבת האימייל שלכם, כדי שתבדקו שהמייל באמת תקין ושזה עובד בשעת צורך. Power Supply, זה ישלח לכם התראה ברגע שמנתקים את החשמל של הטלפון. בנוסף גם זה ישלח לכם הודעה עם הסוללה נמוכה. Event Page, כן, זה ייצור לכם פשוט דף ברשת ש
יש בו את כל התמונות שהוא מצלם מהפולש, כי ברגע שהאזעקה מופעלת זה פשוט מצלם המון תמונות של הפולש לפני שהוא מבצע את השוד. אז זה כל ההגדרות, אצלי זה מוגדר כבר, אז אני פשוט אחזור אחורה. אז בואו נשאיר את זה ככה, ואני רוצה שתספרו לי אתם בתגובות מה דעתכם על האפליקציה, תספרו לי מה אפשר לעשות איתה, ואם אתם תשתמשו בה בכלל. ויהיה לכם גם את הלינק לפוסט הקודם שאני עשיתי על גרסת האנדרואיד, אז כדאי לכם לבדוק גם את זה, כי רוב ההסבר והסיפור וכל מה שהולך מאחורי האפליקציה מוסבר שם הרבה יותר טוב והרבה יותר לעומק. אני הייתי כפיר, צוות PC גלקסי, שלכולם שבוע מוצלח ויאללה ביי.